יש ילד שאבא שלו רופא, ויש ילדים שאבא שלהם חולה, יש ילדים שאבא שלהם עני, וילדים שהמקרר שלהם תמיד מלא. יש ילד שאבא שלו חיית, במעיל שלו לא תראו חורים, ויש ילדים שאבא שלהם ספר, והם תמיד נורא מסופרים. יש ילדים שאבא שלהם נהג, על יד הבית עומד להם אוטובוס, ויש ילד שאבא שלו ראש העיר, והוא מדבר תמיד בנימוס. יש ילדים שאבא שלהם חזק, הרבה ילדים אומרים שהאבאים שלהם גיבורים. יש ילדים עם אבא חלק, ויש ילדים עם אבאים דוקרים. יש אבאים שהולכים ב8 לעבודה, וב5:30 חוזרים. יש אבאים שבקושי רואים, ואבא שלי יושב וכותב שירים.